מאוד מאוד רוצה להודות לך פרופסור שטרן ולכל המכון האנדוקריני על זה שהזמנתם את רומי לבוא ולדבר. רומי היא תלמידת כיתה ג' רומי היא תלמידת כיתה ג', היא לומדת אצלי ברמת השרון בתוכנית מצטיינים בשם רמה. היא, הייתי אומר, סובלת מסכרת, אבל לדעתי היא בעיקר חיה עם סכרת מאז שהיא מאוד מאוד צעירה, ויש לה חלום. היא הכריזה שהיא מנצחת את המחלה, היא מרפא אותה עד סוף השנה, ובתור אקט ראשון היא רוצה לשתף חלק מהרעיונות שלה אתכם, כי בסוף אתם אלה שחוקרים, מרפאים, מטפלים. עוד דבר אחד, אני רק אבקש, תתנו לה את הכמה דקות שלה, ובסוף תוכלו לשאול שאלות. זה בסדר, רומי? ואני פה, אם את רוצה, אני עומד לידך. בואי, אני אשאל אותך שאלה, את לא צריכה את זה, אני פשוט מכיר אותה, את לא. רומי, בואי תספרי לי. ספרי לי נגיד עלייך. שלום, אני רומי ברויר, אני חולת סכרת, בת 8.5. אני פיתחתי 3 רעיונות לגבי סכרת, בתקווה שאתם תוכלו לבצע או להגשים את 3 הרעיונות שלי, של ניהול המחלה, חיזוק המערכת החיסונית, והכי חשוב, כמובן, ריפוי. ריפוי. הרעיון הראשון של ניהול המחלה, חשבתי לייצר גלולות או סוכרות לבליעה של אינסולין בשביל לחסוך את הצורת לזריקות, בשביל שכידוע היום חולים בסכרת טייפ 1 ואולי גם טייפ 2 מקבלים זריקות אינסולין במזרק ולא בבליעה. הגלולות או הסוכריות, חשבתי לייצר אותן עם מטה או מטה שהוא מתמוסס רק אחרי המעבר בקיבה, כי האינסולין לא עובד טוב כל כך בקיבה ולא משפיע כל כך טוב, ולכן חשבתי שהגלולות יוכלו להיות אינסולין רקע די שימושי. לולי, מה עוד חשבת? הרעיון שלי. הרעיונות שלך. הרעיון המספר 2 מדבר על חיזוק המערכת החיסונית. איך את רוצה לחזק את המערכת החיסונית ולמה? חשבתי לחזק אותה בעזרת לחשוף את המערכת החיסונית למעט לכלוך בהדרגה, בשביל שיהיה לה מה להתעסק בזמן שאר מה שאר שלבים, ושבכל מקרה תהיה חזקה לשאר הדברים. ואז אם היא תתעסק עם דבר אחד, איך זה יעזור? כי לזמנית היא תתעלה מהדבר השני, זמנית. והדבר השני זה? והדבר השלישי והאחרון, ריפוי. לרעיון הריפוי יש 3 שלבים. רעיון מספר 1, בשלב הריפוי להכניס פילטרים קטנים, רגילים או מכניים, לוורידים שהם מובילים ללבלב, ככה שהנוגדנים של הסכרת לא יוכלו להגיע אל הלבלב ולתקוף אותו ולא לגרום לו נזק. השלב השני בסעיף הריפוי הוא להשתיל לבלב דמה איפשהו בחלל הבטן, כך שאם השלב הראשון של הפילטרים ייקשר, הנוגדנים יתקפו דווקא את לבלב הדמה ולא את הלבלב האמיתי. והשלב השלישי והאחרון, להשתיל תאי גזע בלבלב, ככה שהוא יחדש את הפעילות שלו לייצר אינסולין. יש עוד משהו שאת רוצה לספר? נראה לי שהשלב האחרון של ריפוי יכול גם לעבוד לא רק על סכרת, אלא נגיד על מחלות אחרות שהן אוטואימוניות, נגיד בלוטת התריס. יש עוד משהו שאת רוצה לספר? לא.
שמואל ניתנה. שאלות. יש שאלות? למה צבורה שחשיפה ללכלוך יכולה לדלוך כלשהו יכולה לשפר את המערכת החיסונית? כי חלק מהמחקרים מוכיחים כי אנשים שבאו מהודו ועברו לאמריקה התפתחו אצלם במערכת החיסונית מחלות אוטואימוניות כמו סכרת, וזה מוכיח שלחיות בבית נקי מדי זה לא כל כך טוב כפי שרוב האנשים חושבים. תודה, תודה. אני יכול לנצל את זה ולהגיד לאשתי שיש לי סיבה טובה להפסיק. שוב, תודה לכולם, תודה לרומי.